אנחנו חוזרים לחבר הכנסת אלקין, הימין הממלכתי, שוב שלום לך. שלום לכם שוב. אז שמענו את הביקורת החריפה שלך בכל הנוגע לשביתה, ואותי מעניינת עמדתך בכל הנוגע ליועמ"שית, שיכלה למנוע את השביתה הזאת, אבל התעכבה, ולא עשתה מספיק כדי לתת לכדור השלג להתגלגל. לא, דווקא לא ראיתי. אני ראיתי שברגע ששר האוצר החליט לפנות אליה, הם נערכו ופנו לבית המשפט. מה שכן, יכול להיות שממשלה הייתה צריכה לבקש את זה באופן מיידי. ברגע שארנון בר דוד הודיע על השביתה הזאת, ואז אולי היו מספיקים לפנות בזמן. גם בית הדין לעבודה נראה לי פה מתעמם, כי מי שקובע דיון כזה ב-10:30 בבוקר כבר מבין שהוא בכוונה לא רוצה לטרפד את השביתה, כי גם אם הוא יחליט שהיא לא חוקית, ברור כבר שהנה איזה כנעשה. חבל מאוד שהגענו לשם. לא רק זה שזה פגיעה בכלכלת ישראל, שגם ככה במצב לא טוב בגלל המלחמה, ולא רק זה שזה פגיעה בחיים של המון אזרחים במדינת ישראל. אני חושב שמדינת ישראל מסיבה לעצמה נזק בינלאומי כבד. במקום ללכת מאוחדים, קואליציה ואופוזיציה, להגיד, תראו, עד כמה חמאס הוא ארגון אכזרי. בוא נדייק, כאן לא מדובר במדינת ישראל, כאן מדובר בהסתדרות שהחליטה להפעיל את השביתה הזאת. זה לא רק הסתדרות לצערי, זה ראשי כמה מפלגות באופוזיציה שלחצו על ההסתדרות. הרי ההחלטה של ארנון בר דוד, אי אפשר לקחת אותה במנותק ממסע ומתן שהוא מנהל על שילוב אשתו ברשימה של כחול לבן לכנסת. ולכן יש פה פעולה לדעתי של לא רק שגויה, אלא ברמה של חוסר אחריות והפקרות, גם מצד ראשי כמה מפלגות באופוזיציה, וגם מצד יושב ראש ההסתדרות, שבמקום להציג חזית אחידה מול העולם, ולהגיד, תגבירו לחץ על חמאס, תראו איזה ארגון רצחני זה, אנחנו עוסקים בהלקאה עצמית ובמריבה פנימית בתוכנו. ונותנים לסינבר מה שהוא לא הצליח להשיג ב-11 חודשי מלחמה. אז אם אתה מדבר כבר על המפלגות באופוזיציה, אי אפשר שלא להזכיר את יושב ראש האופוזיציה שמתבטא בצורה מאוד מאוד בעייתית וקשה כלפי ראש הממשלה, נתניהו וקבינט המוות, כך אומר יאיר לפיד, החליטו לא להציל את החטופים. מה דעתך לגבי יושב ראש האופוזיציה? אני חושב שזו התבטאות שאין לה מקום. אפשר לחלוק על הדרך שבה הממשלה מנהלת את המלחמה ומסע ומתן בעניין החטופים. גם אני חולק על כך, אמנם בביקורת מימין ולא משמאל כמו שעושה לפית, אבל אני חושב שהממשלה מנהלת את המלחמה בצורה לא נכונה, בצורה יותר מדי תגובתית. היינו צריכים לפעול להכרעה בעזה בכוחות הרבה יותר גדולים. היינו צריכים לרכז מאמץ על ריסוק של הזרוע של השלטון האזרחי של החמאס, ואז גם היינו מקבלים הרבה יותר מהר את החטופים הביתה, כי הלחץ על חמאס היה גובר, והפעולה שלנו שהיא מאוד תססנית, רב שלבית, יוצאים, נכנסים, היא בין השאר הופכת אותנו למצב של מלחמת התשה, שהוא אף פעם לא היה אינטרס ישראלי. אבל עם כל הביקורת שיש, אבל עם כל אבל עם כל הביקורת שיש לי, אסור להתבלבל בעובדות הפשוטות, הבסיסיות. האויב שלנו זה לא אנחנו מול עצמנו, האויב שלנו זה חמאס, אויב אכזרי, נוראי, שטבח בנו בשביעי באוקטובר. מולו אנחנו נלחמים. אסור לנו להילחם אחד בשני. ולכן ברגעים כאלה, דווקא של רגעים מאוד מאוד קשים, כמו יום אתמול, 6 חטופים שגופותיהם הובאו ארצה, עוד 3 אנשי משטרה שנרצחו בפיגוע, ביום כזה מה שהיה נדרש זה אחדות השורות ולעמוד מול כל העולם ולהגיד, תגבירו לחץ על חמאס, אל תגבירו לחץ עלינו. ואנחנו פה עסוקים במלחמות היהודים, כשהבית בוער. אני חושב שחבל מאוד, אנחנו לא לומדים שום דבר מההיסטוריה. כן, העניין הוא שגם שר הביטחון מתנגד לעמדתך, שר הביטחון גלנט, שאומר שצריך לוותר על ציר פילדלפי ולחתור לעסקה, למרות שכרגע אין עם מי לדבר. מה עמדתך בכל הנוגע לשר הביטחון? והאם לדעתך הוא היה צריך להשיג את התפקיד? אני חושב שהוא שוגה מאוד בכל התפיסה שלו של ניהול מלחמה. זה לא התחיל מהיום בעמדה לגבי העסקה. כמו שאמרתי, אני חושב שהוא, ראש הממשלה והרמטכ"ל, שלושתם ביחד, מנהלים לא נכון את המלחמה הזאת, ועל שר הביטחון הרבה מאוד מהאחריות על כך, לא רק על 7 באוקטובר, אלא גם על כל מה שקרה אחרי זה. ובוודאי ובוודאי, בנושא של העסקה, אני לא מצליח להבין את העמדה שלו ואת הרמטכ"ל. הרי מה הם רוצים להגיד? שמה נעשה? שנקבל את תנאי החמאס, שנשאיר את חמאס בשלטון בעזה, שנאפשר לו
להתחמש מחדש באמצעות שליטה בציר פילדלפי ובמעבר רפיח, שעוד פעם נפגוש את שביעי באוקטובר, לא רק על הגבול הדרומי שלנו, אלא גם על כל שעה של מדינת ישראל. יושב ראש המפלגה שלך, גדעון סער, מתכוון או רוצה להחליף את יואב גלנט בתפקיד שר הביטחון? לשם הוא מכוון? פעם האחרונה שבדקתי, את עוד לא מוסמכת מטעם ראש ממשלה להציע החלפת שרים. אני שואלת. אין כזאת הצעה, והמחלוקת איתנו, האם הממשלה היא לא על התפקידים, היא על הדרך. אנחנו כבר לפני חודשים רבים יתרנו ואמרנו, מלחמה מנוהלת בצורה לא נכון, היא צריכה להיות יזומה, היא צריכה להיות מופנית גם מול שורש של כל הבעיה, איראן, שהיא זאת שמושכת בחוטים, גם של חמאס, גם של חיזבאללה, גם של חוטים, גם של מיליציות שיעיות בעיראק ובסוריה, ולא יכול להיות שאיראן כרגע לא משלמת שום מחיר על מלחמת התשה שהכניסה את מדינת ישראל, ולכן זה לא נגמר, ולכן אנחנו נמצאים במציאות הזאת. דרשנו שינוי במדיניות, בהתחלה מתוך הממשלה, הרי לא הייתה לנו אידיאולוגיה לעזוב את הממשלה, עזבנו אותה כי ראינו שאנחנו לא מצליחים לשנות את הדרך ולא מוכנים להקשיב לנו. בחודש מרץ אולי היינו כל קורא במדבר. אבל בעבר אתם החרמתם את ממשלת נתניהו? אפשר להגיד שכרגע עידן החרמות הסתיים מבחינת הימים הממלכתיים? העובדה, ישבנו בממשלה בראשות נתניהו רק לפני כמה חודשים, אז ברור שכן. אנחנו במלחמה פה על עתידה של מדינת ישראל. במלחמה כזאת, ויכוחים בינינו, והם ישנם, והביקורת שלנו על התנהלות הממשלה ישנה ולא הלכה על שום מקום, גם על מה שהיה וגם על חלק מה שקורה היום. למשל, על הניווט הכלכלי ועוד דברים נוספים. אבל יחד עם כל הביקורת הזאת... אז אני מנסה לקבל את עמדתך בכל הנוגע לעסקה, שזה הנושא הכי בוער. האם אתה חושב שצריך ללכת לעסקה, או שצריך לא לוותר על ציר פילדלפי? לא רק שלא צריך, שאסור לוותר על ציר פילדלפי, אני חושב שמצד אחד, גם ככה כבר במתווה הזה יש המון ויתורים שהם מאוד מאוד מסוכנים למדינת ישראל. אנחנו דיברנו עם ביקורת קשה על המתווה הזה מהרגע הראשון שהוא הוצע, ומאז ישראל רק עוד, עוד יותר ועוד יותר חצתה קווים אדומים. אבל גם כל הדרך של ניהול מסע ומתן היא מאוד בעייתית. הרי תסתכלי, אנחנו כל כמה שבועות מוותרים על עוד משהו, אפילו בעניין ציר פילדלפי. אמרנו בהתחלה שליטה מלאה על ציר, עכשיו אנחנו כבר מדברים על ויתור על חלק מאזור ציר פילדלפי ועל רק כמה מגדלי תצפית ולא כמות שרצינו מלכתחילה, ועכשיו האמריקאים אומרים שהם יביאו עוד הצעה שעוד יותר מתגמשת בנוסף להצעה סופית שכבר הונחה לפני רק כמה ימים. בדרך הזאת מה אנחנו מלמדים את סינוואר? שלא שווה לו ללכת להסכם, כי הוא אומר ישראלים בעוד כמה שבועות יוותרו לה על עוד משהו. ולכן מי שחושב שבאמצעות ויתורים לחמאס הוא מקרב את שחרור החטופים, נהפוך הוא, הוא מרחיק את שחרור החטופים, כי הוא מלמד את חמאס ששווה לו להתעקש ולחכות, ויהיו עוד ויתורים ועוד ויתורים, וזו טעות קשה בדרך שבה זה... מנוהל מסע ומתן הזה החל מחודש ינואר. חבר הכנסת אלקין, רק ממש מילה לסיום, התייחסות שלך ליועמ"שית ששמה מקלות בגלגלים של הממשלה הזאת, כל פרשת שדה תימן, אירועים אחרים, הפצ"רית, וגם ההסתה הפרועה נגד ראש הממשלה נתניהו, שאנחנו לא רואים את התייחסותה לאירוע הזה. איך אתה מתייחס לאירוע הזה של היועמ"שית, שנזכיר, עם מינוי של גדעון סער? אני חושב שהניסיון להפיל את כל האחריות על ניהול כושל של המלחמה על יועמ"שית הוא ניסיון שהוא לא רציני. בסוף לא היועמ"שית קובעת לנו תוכניות מלחמה, אלא קבינט קובע אותם, ראש ממשלה, שר ביטחון והרמטכ"ל קובעים אותם, והם אלה שאחראים עליהם. אבל יש לך מילת ביקורת על היועמ"שית? לא כל דבר שעושה הייעוץ המשפטי לממשלה, אני מסכים לו. יש לי ביקורת על החלטות כאלה או אחרות, אבל בסוף, בשאלה הכי מרכזית שכרגע צריכה להניע את עם ישראל, איך אנחנו מנצחים במלחמה הזאת ואיך אנחנו מכריעים את האויבים שלנו ומשיבים לעצמנו הרתעה, לא היה מה שתהיה הבעיה, אלא תפיסת מלחמה מוטט מלכתחילה שהביאה אותנו אחרי 11 חודשים של מלחמה למצב שאף אחד מיעדי המלחמה לא מושג. אתה חושב שזה היה טעות במינוי של היועמ"שית? אני חושב שעם כל המחלוקות שיכולים להיות, וגם כשהייתי חבר כנסת ושר היו לי מחלוקות הרבה פעמים עם הייעוץ המשפטי לממשלה, גם עם היועצים הקודמים. אבל עם כל זה, אסור פה לא לראות את העיקר. העיקר הוא איך אנחנו יודעים מצד אחד לאחד שורות מול האויב החיצוני שמנסה, פשוטו כמשמעו, להשמיד את מדינת ישראל, והדבר השני, איך אנחנו משנים את הדרך השגויה של ניהול מלחמה שלא מוכיחה את עצמה, ואנחנו אחת
11 חודשים במלחמה, ואף יד שממשלה שמה בפני כוחות הביטחון, לא מיטוט שלטון חמאס, לא השבה של כל החטופים הביתה, לא החזרת תושבי הצפון לבתיהם, אף יד לא מוסק, ולא ברור מה האופק, מתי יוסק ובאיזו דרך. וצריך להבין, אם זה לא עבד 11 חודש, אז זה לא יעבוד בחודש 12, צריך לשנות את הדרך. ויש איך לשנות את הדרך, הרבה קצינים מהשטח מציעים את זה, אנחנו מציעים את זה, הגיע הזמן לעשות שינוי דרמטי בדרך ניהול המלחמה. חבר הכנסת אלקין, רק נגיד שהלוחמים בשטח גם קוראים ליועמ"שית להתייחס גם לטענות שלהם לגבי המשפטיזציה שהם מתמודדים איתה בשדה הקרב, אבל זה נניח לדיון אחר. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה.